השבוע האחרונה ראינו כי תצא למלחמה על אויביך ונתנו אדוני אלוהיך בידיך ושבית השביו ראית בשביה שטיפתו וחשקת בה ולקחת לאישה ואתה לתוך ביתך וגילך את ראשה וכו' וכו' כל פרשת שטיפתו שמבוארת בעריכות בגמרא בקידושין דף כ"ב כל דיני שטיפתו. חז"ל אומרים כי תצא למלחמה לא דיברה התורה אלא כנגד יצר הרע. זאת אומרת, המלחמה המדוברת, נכון שזה מלחמת הרשות וזה מלחמה באויבים, אבל מדובר פה גם על הלוחם הגדול, על אותו מלך זקן וכסיל, על אותו אחד שמחפש ומבקש להמית את האדם משני עולמות, עולם הזה ועולם הבא. אותו אחד שנראה חבר שלך ואינו אלא אורב לנפשך ומבקש המיתה. כמה זה מרגיז לראות מהצד אחד שאתה יודע שהוא חבר שלך ומישהו הולך איתו והוא מדבר איתו בחלקלקות לשון ואתה יודע שהוא מחפש בקרבו ישים רובו, הוא מחפש רק את הרגע איך להפיל את החבר שלך. כמה זה מציק לך. וזה קורה לכל אחד ואחד מאיתנו, המלחמה הקשה והנוראה הזאת. מספרים, בעל חובת הלבבות מספר, שהיה אדם אחד שראה אנשים שחזרו ממלחמה קשה ועקובה מדם. אז שחזרו במלחמה, אחרי שנים, שעד שכבר מתו מפה ומשם, מלחמה קשה מאוד, וחזרו כבר אחר כך, סוף סוף נגמרה המלחמה, והם מעודדים שנגמרה המלחמה. אמר להם ברוך שובכם מהמלחמה הקטנה למלחמה הגדולה. הסתכלו עליו מעיני עגל, אמרו לו מה אתם קשקשים, איזה מלחמה גדולה? אמר להם זו מלחמה קטנה, מלחמה הגדולה מחכה לכם, זה היצר הרע, אתה ישן לו והוא ער לך. יצר הרע רבותיי לא טומן ידו בצלחת והוא לא נח אפילו לרגע. יצר הרע הוא ברסלב בכל רמה חברה שסגידה. הוא כל הזמן שר, אסור להתייאש. הוא לא מתייאש מאף אחד. הוא לא יודע מה זה להתייאש. תהיה צדיק, תגיע למדרגות, הוא יחפש לך למעלה. עד שהוא לא יפיל אותך ויקרע אותך, הוא לא ירד לנוח. הבעיה שלנו שאנחנו חושבים, זהו, אין לי יצר הרע. אין יצר הרע למתים. הגמרא אומרת, עד מתי? הגמרא במסכת ברכות, דף ח' אומרת, עד מתי צריך אדם לפחד מיצר הרע? עונה הגמרא, עד זיבולה בתרייתא של המה. מה זה זיבולה בתרייתא? עד הכיסוי השני הוא תפחד ממנו. כיסו את האדם עם הבלוקים, עד שלא שמו את הכיסוי של החול למעלה, עדיין תפחד ממנו. זאת אומרת, רבותיי, שזו מלחמה שלא נגמרת, וזו מלחמה שאתה חייב להיות ער בה, ערני, ולדעת שיש כאן שונא, ולדעת שהוא משתמש בפיתויים היפים ביותר, והוא מדבר לך לקלקות לשון, והוא אומר לך שזה לטובתך, והוא בא הרבה פעמים עם שולחן ערוך ועם מאמרי חז"ל ועם סיפורים ועם בלבולים ועם הוכחות וראיות, אבל אתה צריך לדעת מי מתחבא מאחורי העץ. מי זה? מי עומד שם? מחבא שבא להשחית, שבא להרוג. כי תצא למלחמה על אויביך. שואלים חז"ל, מה זה תצא למלחמה על אויביך? כי תצא למלחמה, על מי יוצא ממלחמה? על חברים? בטח על אויביך. אם חזר על אויביך, תדע לך שזה אויב ואל תרחם עליו, כי אם אתה תרחם עליו היום, מחר שתיפול בידו, הוא לא ירחם עליך. כל אחד צריך לדעת שיצר הרע הוא אויב ואורב, הוא שונא, ואם אויב צריך להתנהג כמו עם אויב, לא לשמוע אותו, לא להקשיב לעצות שלו, לא להתפתות לשטויות שלו. ברגע שאדם יודע שאותו אחד הוא מחפש את רעתי, אני אוטומטית אתרחק. אבל לצערנו החבר הכי טוב שלנו זה היצר הרע. אנחנו אוהבים אותו, משתעשעים איתו, נהנים ממנו,
וזה דבר שהוא בוודאי בלשון המעטה לא לטובתנו. כי תצא למלחמה לאביך. כי תצא, איך שתצא מהבטן של אמא שלך, אתה כבר יוצא למלחמה לאביו. מראה אומרת על הפסוק, כי יצר לב האדם מרע מנעוריו, כך גמרא בסנהדרין. מה זה מנעוריו? בשעה שננער לצאת ממעי אמו. לפתח, איך שפתח שיוצא לעולם הזה, חטאת רובץ. הוא מגיע. יצר הטוב מגיע בגיל 13. 13 שנה יצר רע בנה עניך מצודים וחרמים. הוא קנה כבר שביתה במקום, והוא כבר יושב פה 13 שנה, אפילו מהעירייה יכולים להוציא אותו. זהו, זה חוק התיישנות. פתאום בגיל 13, ברוך הבא, יצר הטוב מגיע, שלום עליכם. מי ישמע אותו? זה יודע, דתי הזה הגיע, מי ישמע אותו? מה ההיגיון באמת במלחמה הזאת? הרי המלחמה הזאת לכאורה היא מראש כבר צפויה לכישלון חרוץ. ודאי שיצר רע ינצח. כמה סיבות. א', יצר רע יש לו זכות קדימה. עיר קטנה, מה אומרת על הפסוק, עיר קטנה ואנשים במעט. הוא בא מלך זקן וכסיל, הוא בנה עליה מצודים וחרמים. הוא בא איש זקן ומסכן, וימלא את העיר ההיא בחוכמתו. מי זה עיר קטנה ואנשים במעט? עיר קטנה זה האדם. ואנשים במעט זה עבריו של אדם. בא עליה מלך זקן וכסיל, זה אני פה יצא גם המושג זקן וכסיל מהפסוק הזה. מי זה היצר הרע? למה הוא נקרא כסיל? כבר אמרנו, מה אומר הגר"? הוא כסיל, לא שהוא כסיל, הוא חכם גדול. הוא כסיל, המלאכה שלו, הוא נקרא על שם מלאכתו, כמו שזגג נקרא על שם אומנותו, גם הוא נקרא על שם אומנותו, לעשות אותך כסיל. בנה עליה מצודים וחרמים. 13 שנה הוא בונה עליך מצודים וחרמים. הוא שולט עליך. אין מי שמתנגד לו, אני אצר אותו. עד שבא אותו זמלך, אותו ילד מסכן, ומילט את העיר בחוכמתו. זה היצר הטוב. רבותיי, יש כאן כמה דברים שלא מסתדרים בשכל בכלל. קודם כל, כמו שאמרנו, 13 שנה קודם ביצר הרע, אז הוא קנה כבר שביתה. ב', אתם יודעים שיש בכדורגל, יש הלכות כדורגל, כן? אנחנו יודעים את ההלכות האלה טוב. אז אחת ההלכות מהכדורגל זה יש הבדל במשחק בית ומשחק חוץ, נכון? משחק בית, משחק יותר קל לשחקנים. מה ההבדל? מה זה מגרש אחר? או, יש לו את האוהדים שלו, יאללה ביתר, יאללה, יאללה. כולם צועקים, אז הוא מקבל אנדרנלין. אדם מקבל עידוד, נהיה לו כוח. עידוד זה משורש המילה עוד. הוא מקבל כוח לעוד, קדימה, לנצעוד. אבל כשהוא הולך למגרש אחר, לא במגרש בית, בוז! זה מוריד לו את כל האנרגיה. יצר הרע, משחק שלא משחק בית. העולם הזה זה בית של יצר הרע. כל הדרכים מובילות רק לעבירות. יש שלטים על כל העבירות שבעולם, על כל נועים, על מה שאתה רוצה. ראיתם שלטים ברחוב? נצח חמה בשעה. תפילת מנחה, תפי זה מעניין, תגיד לי. שיעור תורה, הרב זה. מה אתה? סרטים, דברים, בלבולים, זה יש. נסיעה להודו, נסיעה לרומא, נסיעה לאבו דאבי. יש, תפילות בלי הפסקה. חילולי שבתות בר מינן, מה לא? העולם הזה מלא תמונות של תועבה. הכל זה במה של יצר הרע. יצר הטוב שלו זה משחק חוץ, הנשמה באה מלמעלה. פה בשבילה זה משחק חוץ, היא לא שייכת לפה בכלל. מה ההיגיון שיש לה סיכוי בכלל לנצח? רחוק מן השכל. אז מה? איך? מה, חס ושלום בורא עולם, השופט כל הארץ לא יעשה משפט? מה, הקדוש ברוך הוא נתן פה משהו שהוא כזה בלתי אפשרי? מה ההיגיון? הרי לכאורה זה משחק מכור מראש. אלא מאי? צריכים לדעת שהכל נכון. נכון שיש יצר הרע. נכון שיצר הרע עושה צרות. אבל תדעו לכם שבלי יצר הרע אי אפשר להגיע לטוב. המדרש אומר על הפסוק וירא אלוהים את כל אשר עשה והנה טוב מאוד. טוב זה יצר הטוב, מאוד זה יצר הרע. אומרת יצר הרע יותר טוב מיצר הטוב. איך זה יכול להיות? מה ההיגיון? הרי כולנו אומרים הלוואי שהוא לא היה. הלוואי שהוא לא היה. מה אני צריך אותו? הוא עושה צרות. רבותיי צריכים לדעת שאי אפשר להגיע לקדוש ברוך הוא ואי אפשר להגיע למצוות בלי יצר הרע. זה בלתי אפשרי.
בלי יצר הרע אדם לא עושה כלום. הגמרא במסכת יומא מביאה שרצו לבטל יצר הרע בגלל שהיה יותר מדי עבודה זרה, וזה היו אומרים שזה החריב את ביתנו ושרף את היכלנו, והיו צועקים לשמיים ביה ביה. מה זה ביה? לשון צער, אומר רש"י, זו שהחריבה את ביתנו ושרפה את היכלנו. באו גדולי הדור וביטלו את היצר הרע של עבודה זרה. מה מספרת שמה? שלקחו דוד, הכניסו את אותו מלאך בדוד של נחושת, וואה, ביטלו אותו. אומרת הגמרא, אחרי זה אמרו, יאללה, יש שעת כושר, בוא נבטל גם יצר הרע של עריות. באו וביטלו יצר הרע של עריות. אין יצר הרע של עריות, גמרנו. אומרת הגמרא, למחרת לא מצאו אפילו ביצה של תרנגולת. למה? אין יצר הרע, לא לבעלי חיים ולא בני אדם, אין משיכה של מין, כלום. אין משיכה של זכר לנקבה, כלום. נצער העולם. אז לא יהיה הולדה יותר, לא יהיה כלום. אמרו, אי אפשר בלעדיו, יחזירו אותו, רק ביטלו יצר הרע של משפחה. אין יצר רע לבן אדם, את זה ביטלו, שיהיה לו יצר רע לאמא שלו, לאחותו, לדודתו, את זה ביטלו. אבל יצר רע אחר נשאר, כי בלי זה אי אפשר לעולם. העולם לא יכול להתקיים בלעדיו. זאת אומרת, רבותיי, דעו לכם, בלי יצר רע אני לא מרים את היד מפה על פה. בלי יצר רע אתה לא עושה כלום. היצר הרע למעשה הוא זה שמכשיר את האדם. יש מאמר של חז"ל. חז"ל אומרים, איזהו גיבור הכובש את יצרו. למה איזה גיבור הכובש את יצרו? אני אומר, איזהו גיבור, המתגבר על יצרו, המנצח את יצרו. מה זה הגיבור הכובש את יצרו? אני, בזמנו שלמדתי את זה, כתבתי על הגמרא ככה. הגיבור שמתגבר על יצרו הוא עדיין לא גיבור, כי גיבור זה בלתי מנוצח. הגיבור שמשתלט על יצרו זה גם לא גיבור, זה בלתי מנוצח. מה, היום ניצחת אותו, מחר ינצח אותך, אתה עדיין לא גיבור. אבל איזה הוא גיבור הכובש את יצרו. מה זה לשון כובש? לשון של כובש, יש הכובש כבשים בשבת. מה זה כובש כבשים? הוא לקח מלפפון מתוק ושם אותו בתוך חומץ או בתוך מי מלח, והפך אותו ממתוק לחמוץ. הוא לקח עגבניה ירוקה והפך אותה לעגבניה חמוצה. הוא לקח חצילים והחמיץ אותה. זאת אומרת, הוא כבש אותה. זהו, הוא הפך את המהות שלהם למשהו אחר. שואל אתכם שאלה, יש פה מישהו שאני יכול לתת לו מלפון חמוץ שיחזיר לי אותו להיות מלפון ירוק? לא יודע, אולי אם אתה מחשב זולו. אבל בן אדם נורמלי, אין דבר כזה. אז גמרנו, זהו, זה שינה מציאות. אומרת, אתה יודע מי גיבור? זה הכובש את יצרו שהוא שינה את המהות שלו. הוא לקח אותו בשבי, בשבית השביו. אנחנו לא צריכים להמית את יצר הרע. התורה אומרת, חז"ל אומרים, במסכת בבא בתרא, שאיוב בא לקדוש ברוך הוא ואמר לו, בראת הצדיקים, בראת הרשעים, בראת גן עדן, בראת הגיהנום, מי מעכב על ידך? אמר לו, בראתי יצר הרע באדם, בראתי לו תורת תבלין. למה אמר, בראתי יצר הרע באדם, בראתי לו תורת תבלין? מה זה תבלין? היה צריך לומר, בראתי יצר הרע באדם, בראתי לו תורה, סוד הקאוסטיק, אקונומיקה, אני יודע מה, לבטל אותו, להעלים אותו. לא, אמר תבלין. למה תבלין? כי התבלין ממתק את הבשר. אני לוקח בשר, בשר בלי תבלינים, בלי מלח, לא, אין לו טעם ולא ריח. שם תבלין, הוא מכשיר אותו, הוא עושה אותו חשוב. גם התורה ממתקת את היצר הרע. יצר הרע לא צריכים לבטל, אנחנו צריכים אותו, צריכים למתק אותו. זאת אומרת, במילים אחרות, מה שהיצר הרע שלט עליך עד גיל 13 זה לתת לך קודם כל עוצמה, אחר כך את כל העוצמה הזאת אני לוקח לתורה. הכובש את יצרו, לקחתי את כל הכוח, גאווה, תאווה, כל מידות הרעות אני צריך להשתמש בהן, רק לצד הטוב. גאווה ויגבה לי בו בדרכי השם. תאווה, דוד המלך אומר, גריסה נפשי לתאווה. אתם יודעים איזה תאווה הייתה לרב עובדיה ללמוד תורה? אי אפשר לתפוס את זה. איזה תאווה היה לגדולי הדור ללמוד תורה? ואיזה צער היה להם להתנתק לרגע מהתורה? איזה תאווה גדולה היה לגדולי עולם להתפלל לקדוש ברוך הוא, היה קשה להם לצאת מהתפילה? אי אפשר לתפוס את זה. היה צדיקים שהיה להם תאווה למצוא עני כדי להעניק לו, לתת לו צדקה, חיפשו למי לעשות, למי לתת. זאת אומרת שהם לקחו את אותו יצר הרע וכבשו אותו במלוא מובן המילה. אני משתמש בו, אבל לצד, אתם יודעים, יש כתוב אצל יעקב אבינו, שעולה מר ללבן. שם הפרשת, וישלח יעקב מלאכים. שם כתוב, עם לבן גרתי ואיחר עד עתה. חז"ל אומרים, לבן גרתי, ולא למדתי מעשה ברעים. תרי"ג מצוות שאמרתי ולמדתי מעשה ברעים. בפשט, מה אנחנו מבינים בפשט הפשוט? לבן גרתי, תרי"ג מצוות שאמרתי, ולא למדתי מעשה ברעים. אני לא למדתי ממנו.
אז אני לא מפחד ממך, אתה לא יכול לעשות לי כלום. כי השם שומר עליי, אני לא התלכלכתי בחטא. אבל יש אחד ההסברים, על פי החסידות אומר ככה. עם יוון גרתי, אומר יעקב, הנה את זה בלשון של צער. תרי"ג מצוות שאמרתי אמנם, אבל לצערי לא למדתי מעשיו הרעים. איך לא למדתי מעשיו הרעים? מה? מה אתה עושה מעשיו הרעים? איך לא למדתי ממנו? אתה יודע איך הוא קם בבוקר באיזה התלהבות לשטויות שלו? אתה יודע איך הוא רץ לעבירות שלו? איך לא למדתי ממנו? איך אנשים רצים לכדורגל, הלוואי שאנחנו נרוץ ככה ללמוד להתפלל. תראה איך הם קמים, תראה איך הם משתוללים, כל האומר, העונה אמן, יש אמר רבה בכל כוחו, אפילו גזר דין של 70 שנה לרעה, קוראים אותו, הופכים לו טובה. גדל והתקדש, אמר רבה. אה? צריך לענות עכשיו, אמן, יש אמר רבה, לאנשים. למה אתה לא אומר בקור? היה לי כוח. תראו אותו בכדורגל. חוזר הביתה, ביום אחד פגשתי מישהו. מה נשמע? אמרתי לו, מה קרה? אמרתי לי, כדורגל, כדורגל. אמרתי לו, מה, עף לך הכדור לתוך הגרון? לא הבנתי, מה כשייך כדורגל לצרות? מה, בלעת במקום כדור אקמול, בלעת כדורגל? מה עשית? אמרתי לו, וואדים, וואדים. תראו אנשים איך צועקים בשביל שטויות, בשביל בני אדם עם שערות ברגליים רצים, נותנים בעיטה לכדור. אהבלים. ושאומר לו, תצעק לקדוש ברוך הוא ברבה. נקדישך ונעריצה, כן. אני מעריץ אותך, אבל אני מעריץ את השחקני כדורגל, להבדיל מינוי הבדלות, כן, זה, זה, אני מעריץ, משוגע, את מי אתה מעריץ? על מה שמת את הראש שלך? על כדור? אתה נורמלי, זה החיים שלך. אחד קרא לבן אחד שלו מכבי, לשני קנה חיפה. אנשים מטורפים. אני, יש לי אחד התלמידים, סיפר לי. אומר לי, אבא שלי, הוא יצא גם כמו אבא שלו, גם משוגע על כדורגל. אומר אבא שלי, שהייתי ילד קטן, ראה משחק כדורגל, אומר לי, היה לי קוקו עד פה. הייתי בן 5, בן 4, ובמשחק הפרעתי לאבא שלי לראות את המשחק, הוא לקח לי את הקוקו ודפק לי את הראש בשולחן, פתח לו את הראש לחצי. הוא אומר, אתה חושב שהוא ימשיך להסתכל עליי? הוא ימשיך להסתכל על המשחק, הוא לא יסתכל אפילו שיורד לי דם. שהאמא צעקה, הוא אפילו לא שם לב. הוא העיף אותה החוצה שלא תפריע לו במשחק. גם את בניהם ובנותיהם יזבחו לשדים. זה לא להאמין, זה מטורף. זאת אומרת שיש באדם כוחות, השאלה לאן הוא מפנה אותה. יש לו קטע של הערצה, קום להריץ את הברו, מעריץ את השטויות האלה. יש לנו הכל, השאלה לאן אני מפנה את אותו כוח. הרי לאן אני מפנה את הכוח? אני לוקח את אותו כוח של היצר הרע לצד הטוב או לצד הרע. בשביל זה צריך לדעת, בראתי יצר רע באדם, בראתי לו תורת הבלים. התורה מטבלת אותו ועושה אותו משובח. יצר רע הוא נצרך לעולם. בלעדיו אין עולם. מי היה לומד תורה? ברוב, בדרך כלל אדם לומד תורה רוצה להיות תלמיד חכם. למה? למה אתה רוצה להיות תלמיד חכם? רק הוא ידע, אני רוצה לדעת יותר טוב ממנו. התחרות. קנאת סופרים, תרבה חוכמה. הוא קנה בו. הוא רוצה ללקקו לו את הידיים. כבוד הרב, כבוד הרב, עושים להם ידיים על הראש, שמח ידו על ראש הפר, ורצה לו לחפר עליו. יבואו, יקבלו ברכות, הוא ילך ככה כמו תרנגול הודו. לעולם יעסוק אדם בתורה ומצוות שלא לשמה, שמתוך שלא לשמה יבוא לשמה. מה אתם אומרים? אומר החזון איש, חייב להתחיל בשלא לשמה. אין מצב שבן אדם מתחיל בלשמה. מתחילים עם יצר הרע, כובשים, ונהיה יצר הטוב. אין מצב להתחיל בלשמה, אין דבר כזה, אין חיה כזאת. ככה רמב"ם כותב גם כן. בתחילה מלמדים אותם דבר זה, תקבל זה, תקבל זה, תעשה רבי, עד שתרבה עם החוכמה ומלמדים אותם את הסוד הזה מעט מעט לעבוד לשם שמיים. אבל זו הדרך, יצר הרע הוא מוביל אותנו בסופו של דבר לטוב. הוא אויב! אבל קח אותו בשבי, תעשה אותו משלך, תקח אותו לכוחות שלך. וזה מה שעשו הצדיקים. יעקב אבינו אומר, אם לבן גרתי, ויחר הדעת משוב החמור, אבל למה לא למדתי מדרכיו? למה? ולא למדתי ממעשיו, למה לא למדתי ממעשיו הרעים? בואי נה, זה מדהים, איך הוא חביבי, איזה עוצמות הוא משקיע בשטויות שלו. איזה כוחות, בקור, בשלג, אנשים יושבים בכדורגל, אין שם גג. בגשם, עליהם, שלג, עליהם, שמש, במוח שלהם. ויושבים ולא יודעים, לא חום, לא קור. והיא שם עם הכדור 40 יום ו-40 לילה, לחם לא אכל, לא מים לא שתה.
נתפס, זה כנגד זה ברא אלוקים. זה אחד מול אחד. יש לך כוח, אני שוכר אומר לי כוח, יש לך כוח, שאלה על מה אתה שם אותו. אחד אומר, אין לי אמונה, יש לך אמונה, אבל אתה מאמין במקום בקדוש ברוך הוא בחתול שחור. מאמין בחמסה, מאמין בשום, מאמין בשן של, של דג, שן של... בעין של נמלה, אני יודע מה, כל מיני... אתה... יש לך אמונה, שאלה איפה אתה שם אותו. כוח יש באדם, השאלה לאן הוא מפנה אותו. והיצרה צריך לטבל אותו. תשמע, אתה רוצה לשמוע משהו מפחיד? תשמעו מה אומר, האדמור מקוצק, זה מפחיד. הוא אומר, מה הכי חשוב בעולם? הוא אומר, מפחיד, זה מפחיד להגיד את זה. הוא אומר, הדבר הכי חשוב שיש בעולם זה יצר הרע. אומר, למה? כתוב, בראתי יצר הרע באדם, בראתי לו תורת תבלין. נשאל אתכם שאלה. הבאתי בשר והבאתי תבלין. מה העיקר, התבלין או הבשר? הבשר. אם בראתי יצר הרע, בראתי לו תורת תבלין, והתורה זה רק התבלין, מה העיקר? היצר הרע. איזה מפחיד לא אמרה? עיקר האדם זה היצר הרע. מה? לקחת אותו בשם. להשתמש בו לצד הטוב. והוא יש לו כוחות, פה, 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 הוא עושה אותך כמו טיל. טיל! תראו בכל דבר, בכל דבר ועניין, שיש עניין של תורה, האדם עייף, אין לו כוח, אני לא יכול לזוז, אני מרוסק, אני שבור, אני מחוק, אני יחוק, אל תשאל מה הוא לא אומר. קראו לו לומד את החברים, יגיד בו, יש חבר'ה, יש בירות, יש דחקות, יש מתקות, תראה תוך שנייה הוא למטה. איך יכול להיות? סיפרתי לכם פעם, סיפר לכם עוד פעם, יש פה פנים חדשות, תמיד זה סיפור שתמיד שסיפר אותו אני צוחק. זה משהו שלא נתפס. אחי הרב דניאל, השם ישמור אותו, שהתחיל את הפעילות של הפרדסקאז, אז אתם יודעים איך זה התחיל, כל ישיבת אור דוד וכל זה התחיל מתהילים בליל שבת. הוא בכלל רצה לגור בבני ברק ולא מצא דירה בבני ברק, בסוף הוא מצא דירה בפרדסקאז, שבזמנו פרדסקאז זה היה כמו ארלם. אז הוא הלך לגור בפרדסקאז. אז הוא בליל שבת יורד מהבית להתפלל, חוזר, הוא לא מכיר, הוא מכיר בני ברק, הוא לא יודע, אז הוא רואה מלא חבר'ה מהשנים, יושבים על הברזלים, וזה עבריינים שפרדסקאז, זה משוגעים בכל הראש. אז הוא מסתכל, אומר להם, שבת שלום? שבת שלום. אז הוא אומר להם, מה דעתכם שאני עלי הביתה אחרי האוכל, אני ארד לבית כנסת ונעשה שיעור קטן, תבואו? הוא לא כן. חשב שצוחקים עליו. בא לבית הכנסת, וואלה, באו, שלוש ארבע. שב איתם. קרא איתם תהילים, אמר להם קצת מוסר. שבוע הבא באו שמונה. וככה נפתחה ישיבת אור דוד, מהקטעים האלה. אחר כך זה היה תהילים בליל שבת, והיה באים, אני הייתי ילד, מגיע לשם, בליל שבת היינו הולכים ברגל, הליכה של איזה 40-50 דקות להגיע לשם מהבית של ההורים שלי, קוראים אתם תהילים. היה מביא מלא עוגות ומלא שתייה, ומלא אנשים היו באים, קוראים את כל התהילים, כל שבת. קיצר, ככה זה התפתח, והוא פתח שיעורים בימי חול, והיו באים מאוד צעירים ומתחזקים, השתבח שם עולם. טוב, שבת אחת, הוא עובר בדרך, והוא רואה איזה נהג מונית, יוצא מהמונית. אז הוא אומר לו, ליד החבר'ה שם, שאיתו מלווים אותו הביתה, הוא אומר לו, תראה, אנחנו יש לנו אחרי זה, זה, תהילים ודברי תורה, וזה אולי תבוא. אז הוא אומר, איפה, אני באתי מנסיעות, אני נהג מונית, אני שפוך, אני הולך ליפול על המיטה, אין מצב. טוב, שיהיה לך זמן תבוא. הלך הביתה. יום ראשון, אחד מהחבר'ה שהיו עם אחי, פוגש את אחי, אומר לו, הרב, אם אני מספר לך משהו, אומר לו, אתה בוכה מצחוק, אומר לו, מה קרה? הוא אומר, אתה זוכר את ההוא שאמר לך שאין לו כוח, שהוא מרוסק, שהוא מטוגן, שהוא מבושל, שהוא לא יכול לזוז, מה הוא כן? אמר לו, אתה יודע מה קרה לו? אמר לו, מה קרה? הוא אומר, חברים שלו, צלצלו אליו, אמרו לו, דודי, מה קורה, יא אחוי? הבנת? אמר בבית, אתה משוגע? אנחנו באילת, יש פה חבר'ה, בנות, בירות, קטעים, אתה חייב להגיע. אותה יעז לנסוע לאילת, זה היה איזה 6 שעות. בן אדם נוסע, עד אילת, 6 שעות, מגיע לשם, לא דובים ולא יער. התקשרו אליו מהבית, עבדו עליו, הם גרים לידו. הוא נסע עד אילת, וחזר. שמתם לב, זה אותו אחד שלפני דקה לבית כנסת, לא יכול להגיע ברגל שזה 4, זה 10 צעדים, והוא נסע עד אילת. ראיתם מה זה כוח של יצר הרע? עד אילת ייסע. אבל מה?
זה צריכים לדעת, רבותיי, יצר הרע הוא אלוף העולם. הוא נותן לך בשנייה אחת כוחות שאתה לא מכיר שיש בך. אתה נכנע לגוף ואתה אומר, אין לי כוח. יש לך כוח, אין לך רצון. יצר הרע מגלה בך את הרצון כי הוא מראה לך דברים ואומר לך, יהיה לך כיף. אתה תהנה, ואז אתה טס. בראתי יצר הרע באדם, בראתי לא תורת הבלים. נכון שניתן לנו יצר הרע, אבל ניתן לנו כלי נשק שאין דוגמתו בעולם. כוח התורה להפוך אותו מרע לטוב. אין כוח בעולם כמו הכוח של התורה. התורה הופכת את האדם מקצה לקצה. המאור שבא מחזירן למוטב. זה כוח התורה. אין דבר כזה בן אדם מתחזק בלי ללמוד תורה. תשכחו מזה. מי שאומר לך מתחזק בלי ללמוד תורה, תשכח ממנו. זה עניין של זמן. שהוא מתלהב, אותי מה תראה אותו עף. להחזיק בתורה, זה הערובה להתחזק ולנצח את היצר הרע. שום נשק אחר בעולם לא יעזור. כך כותב הרמח"ל. הוא אומר, תראה, משל למה הדבר דומה? בר מינן יש איזה חולי בעולם. תראו לעצמכם עכשיו הקורונה הארורה הזאת, בר מינן, שהשם ייקח אותה ויזרוק אותה על שונא ישראל. עשו מחקרים, אף אחד לא מוצא אפילו קצה חוט. אין להם שום עניין והבנה בדבר הזה. רואים מה זה אצבע אלוקים. עם כל המכשירים וכל הטכנולוגיה, כל העולם נעמד ככה. אמר להם, קחו, אתם מהבלים כולכם. שלחתי לכם משהו שאתם אפילו לא רואים אותו. תראו לעצמכם, רבותיי, שהיום בעזרת השם מצאו, השתבח שמו, תרופת פלא. לוקחים את זה וזהו. מי שהיה חולה, שותה, נהיה בריא, מי ששותה, לא נדבק. זהו. להעביר גילולים מן הארץ. וזה מוכח. ונותנים לאנשים והכל עובד. יבוא אחד, אומר הרמח"ל, להגיד את זה, ואני אקח תרופה אחרת. אומר, הרי זה שותה. אין, הרופא הגדול ביותר בעולם אומר לך, זה התרופה. אין תרופה אחרת. אומר, אותו אדם מטורף, הוא משוגע. אומר הרמח"ל, אם בא הקדוש ברוך הוא ואמר, בראתי יצר רע באדם, יש רק תרופה אחת, בראתי לא תורת ולין, הרופא הגדול שברא את היצר הרע. זה לא הרופא שמצא עכשיו תרופה לנגיף כי הוא חקר. זה אותו אחד שיצר אותו, אומר לך, תשמע, אני יצרתי אותו ואני אומר לך מה התרופה שלו. רק זה, אין אחר. אז תיתן לו מחשב, ותיתן לו מתנס, ותיקח אותו לטיול, ותיתן לו ארטיק, תיתן לו במבה, תיתן לו בומבה, תיתן לו לפה, תיתן לו כפה. לא יעזור לך כלום. יש רק דבר אחד. שעליו חתם הקדוש ברוך הוא חותמת של מועדון מכון הבריאות העולמי, לא העולמי, זה שברא את העולם. הוא חותם, אומר, אני עשיתי אותו ואני אומר לך, זה התרופה שלו. מה תנסה? כמה טיפש אתה צריך להיות לעשות משהו אחר? רבותיי, כולנו מלאים במידות רעות, במידות נוראות ואכזריות. יש כאלה שאנחנו לא יודעים עליהם, שמתפרצים בר מינן בזמנים שאתה פתאום נבהל מעצמך. אתה אומר, בואי נה, אני ממש מטורף. תדע לך, אם אתה לא תלמד תורה, אם אתה לא תתחזק, אם אתה לא תתפוס את עצמך לידיים, אם אתה לא תתפלל לקדוש ברוך הוא שייתן לך כוח לנצח אותו, כי הגמרא אומרת, אלמלא הקדוש ברוך הוא עוזרו אינו יכול לו, על הפסוק, צופה רשע לצדיק ומבקש אמיתו, אדוני לא יעצבנו בידו, לא ירשיענו בישפטו, אומרת הגמרא, צופה רשע לצדיק זה יצר הרע, שזה הרשע הגדול, ומבקש אמיתו, רוצה להביט אותו מהעולם הזה, מהעולם הבא. השם לא יעזבנו בידו, וירשיענו בשופטו. אם השקש בחו לא עוזר לו, לא יכול לו. אז מה צריך לעשות? ליצור כאילו שם? ליצור כאילו שם, הוא לא שם, אני לא יכול. אני קורא תחת הנטל, תעזור לי. אבל יש אחד שמשלים עם המצב. אלא, נו, מה אני אעשה? אני כזה. אתם מכירים את מה אני אעשה? מה אני אעשה? תשובה של ייאוש. אין בעולם מחלה יותר קשה מהמחלה שקוראים לה ייאוש. לזה קוראים דיכאון. דיכאון זה ייאוש, ייאוש זה דיכאון, זה משוואה אחת. הוא לא מאמין לא בעצמו, לא בכוחות שניתנו לו. הוא לא מאמין שהקדוש ברוך הוא יכול לעזור לו. הוא לא מאמין שהקדוש ברוך הוא רוצה לעזור לו. הוא לא רוצה לעזור לעצמו. הוא לא מאמין שהתורה יכולה לעזור לו. הוא לא מאמין בתפילה, הוא לא מאמין בכלום. הוא בקיצור הגיע למדרגה של שפל, אפס, איקס, כל העולם אפס, הוא מבחינתו מוכן למות. זה ייאוש. אתם יודעים? ייאוש שלא מדעת. אומרת, אדם שהוא מיואש אין לו דעת בכלל. אפשר לדון בן אדם שאין לו דעת? לא. משוגע.
מה יש לעשות איתו? אתם יודעים על מה ידונו אותו? פסוק מפורש פרשת שבוע. אתם לא מאמינים. תראו מה כתוב בפרשת השבוע. פרשת השבוע שכתבנו, כתוב ככה. כי יימצא, כי יהיה נערה, נקרא את זה, בתולה מאורסה לאיש, ומצאה איש בעיר ושכב עימה. הוצאתם את שניהם אל שער העיר ההיא, ושכלתם אותם באבנים והמתו, את הנערה אשר לא צעקה בעיר, ואת האיש על דבר אשר עינה את אשת רעהו, וירתה הרע מקרבך. ואם בשדה ימצא העיר את האיש את הנערה מאורסה והחזיק בה האיש, ושכב עימה ומת האיש אשר שכב עימה לבדו. ולנערה לא תעשה דבר. למה? אין לנערה חטא מוות. למה אין לה חטא מוות? כי כאשר יקום משל רעהו ורצחו נפש, כן הדבר הזה. מכאן למדו חז"ל שמותר להציל אחד את השני, זאת אומרת, זה מה שנקרא רודף, מותר להציל אותו בנפשו של זה. שימו לב למילים הבאות. כי בשדה מצאה, צעקה הנערה מאורסה ואין מושיע לה. שמתם לב על מה נענשה הראשונה ולמה השנייה? הראשונה נענשה על זה שהיא לא צעקה. והשנייה ניצלה בזכות זה שצעקה. זאת אומרת, אם לא צעקת, סימן שאת מרוצה מהמצב. ואם צעקת, אז אתה נוסע, נוסח המן הפטרה. במילים אחרות. אדם שיצר הרע מרסק אותו, אם אתה לא צועק, סימן שזה לא מפריע לך. מפריע לך? אז תתקבל עונש. אבל אחד שצועק לשם ואומר לו, אני לא יכול. אחד כזה, רבותיי, לא מאנישים אותו. הוא צעק. הוא צעק. הוא היה אנוס ביד יצור. הוא אנוס. זה אונס. זה אונס. וזה קוראים אונס. אונס? לא עושים לנערה דבר. אותו הורגים, אותה לא. למה? כי היא צעקה. מי שצועק, מגלה בדעתו שלא נוח לו. לא נוח לך? אנוס. אנוס, הרמנה פטרה. אבל השם עוזר לו. יש. פעם אמר הרב שבדרון עליו השלום, הוא אומר, איוב, שם כתוב ששלושה יועצים היו לפרעו. מי הם היו שלושת היועצים של פרעו? היה איוב, היה יתרו, והיה בלעם הרשע. שלושה יועצים היו לו. עכשיו, כל עצה וכל עניין היה מתייעץ איתם. הגיע לעצה של כל הבן הילוד, היורה תשליחו וכל הבת תחיו. מי הביא את העצה הזאת? בלעם הרשע, עם מחשמו הרשע הזה. כך הוא יעץ. יתרו שמע את הגזרה, ברח. אני לא מסוגל לשמוע דברים כאלה, הוא ברח. לא ישמעו לי במילא. איוב שתק. חז"ל אומרים שלושתם, הקדוש ברוך הוא טיפל בהם אחד אחד. איוב ששתק, נידון בייסורים. יתרו שברח, עלה לגדולה, זכה להיות חותנו של משה רבנו. ובלעם שיעץ, נדקר בחרב שנאמר, ואת בלעם בן בואו הרגו בחרב. יופי. שואל הרב נפלא, תגיד לי ידידי, אני לא מבין. למה, למה, למה? מה קשור שמגיע לאיוב איסורים? איזה מידה כנגד מידה? הרי כל מידותיו של הקדוש ברוך הוא הם מידה כנגד מידה. בגלל שהוא שתה כאילו איסורים. מה אתה רוצה? גם אם הוא ידבר הרי פרעה לא ישמע כלום. פרעה שונא ישראל. בלעם יועץ גדול. אז הוא שתק. מה אתה רוצה ממנו? מה קשור לתת לו איסורים? איפה מידה כנגד מידה פה? הוא מסביר את זה במשל נפלא. הוא אומר, בן אדם אחד נכנס בר מינן שלא יתלו לא עליכם ולא על אף אחד בישראל, ואת חולים, שם שוכבים אנשים נענקים בצרתם, בחוליים בר מינן, שמיתן לכולם רפואה שלמען. הוא נכנס שם לאחד המחלקות, הוא רואה איזה אחד בר מינן עם איזה מחלה נוראה, עם כאבים איומים, צועק לשמיים. איי! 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 אני לא יכול, איי! אז הוא ניגש אליו, הוא אומר, למה אתה צועק? מה, אתה אשם שאתה חולה? אתה לא אשם. מה אתה צועק? אתה בא בית אמר, השם לא השם, שכואב צועקים, אז השם, לא השם, כואב צועקים. אמר הרב נפלא, איוב, נכון שאתה לא יכול לעשות כלום ולא ישמעו לך, אבל לפחות תצעק. תראה שכואב לך. לא כואב לך? שורכים להרוג את עם ישראל? אני כבר אדאג שיקב לך. אתה תקבל איסורים כאלה, אתה תצעק עד השמיים. זאת אומרת, רבותיי, מי שלא צועק ויכול לצעוק, זה עוון. למה לא צעקת?
מפריע לך? תצעק. לא צועק מה שלא מפריע לך, אתה נהנה מהמצב. כיף לך לחיות עם היצר הרע שלך. אני לא יכול, אוקיי, אני מבין, למה אתה לא צועק? אחד המשלים שהביאו, היה פעם איזה בית חולים. אתה רואה בית חולים, יש מלא חדרים, ויש חולים, יש לחולים זמזם, שאם יש לו איזה בעיה, הוא לוחץ ואז באים אצלו. אז יש כל בלילה, יש בלילה את האלה שבאים לעבוד בלילה. מתכונת לילה, יש מתכונת יום. אז תורנות, זה עובד יום אחד בלילה. יום אחד בא מנהל הבית חולים לאחד הדוקטורים, ואומר לו, תשמע, אדוני, אני רוצה להגיד לך שאני הולך להטיל עליך משימה רצינית מאוד, ואני מבקש ממך, תיזהר. תיזהר, ואני נותן לך את זה כי אני סומך עליך, ואני יודע שאתה הכי טוב פה. אתה הלילה הזה נמצא פה עם צוות מצומצם, וקשה מאוד להשתלט על כל המחלקות פה עם הצוות שלך. תעשו מה שאתם יכולים, אם צפצפים לכם, להציל את האנשים. אני מבקש לך שלא יפדיחו שאנשים לא ימותו פה בלילה. ואם אתה רואה שיש בעיה, ואתה לא מצליח להשתלט על מצב, תלחץ על הזמזם הזה, מיד יגיע פה צוות מה שנקרא גיבוי, ויעזרו לך. עליי, אין בעיה. באמת, רבותיי, אותו הלילה, אותו דוקטור מסכן לא נח רגע. זמזום מפה וזמזום משם, והוא רץ מחדר לחדר, ושלח טעו לחדר ההוא. אבל כמה שהוא שלח, שלא נדע, המקום הענק, ואי אפשר להשתלט. אז, טוב, בבוקר הוא בקושי נושם. ומתו ארבעה חולים. אבל הוא לא לחץ על הזמזם לקרוא לעזרה אפילו פעם אחת. בבוקר בא המנהל ושם את ידיו על ראשו ואומר לו, מה עשית? הרי הזהרתי אותך. אומר לו, אתה עוד צועק עליי? אתה יודע, אני הוצאתי את הנשמה שלי פה בלילה. אני השתגעתי פה. אני לא נעתי דקה, אתה עוד צועק עליי? מה לא בטח אני צועק עליך? מה אתה צועק עליי? כי אני אמרתי לך שאם אתה רואה שאתה לא משתלט, תלחץ על הזמזם. למה לא לחצת על הזמזם שיבואו לעזור לך? על זה אני צועק עליך. זה שהתאמצת זה יפה מאוד, אבל בלי הזמזם אתה לא יכול להשתלט. אומר, הקדוש ברוך הוא אומר אותו דבר לאדם. אני התאמצתי ולחמתי עם היצר הרע. כן, אבל למה לא לחצת על הזמזם לקרוא לי לעזרה? בוא שם, אני לא יכול. תעזור לי. אף פעם לא פנית אליי. המשכת רגיל, כאילו אתה איזה... אני יודע מה, איזה מצ'יסטה, מה אתה חושב את עצמך? תפנה אליי, תצעק, תגיד לי, קשה לי. בפרט עכשיו, חודש הזה, חודש שנות. כמה אדם צריך לצעוק לשמיים? כמה אדם צריך להתבונן בעצמו ולראות, לשים לב על עצמו ולראות את הדברים, אותם דברים שצריכים תיקון אצלו. ולא להשלים איתם. לא להשלים עם המציאות שלו. הנוראה הזאת. כל מיני דברים של מידות מעקומות, ודרך ארץ לא לקויה, ובין אדם לחברו, ובין אדם למקום, ובתפילה, ובתפילין, ובברכות, ובלימוד תורה, אם לא תצעק לשם, לא תגיע לאף מקום. אמרתי לכם בשבת, מה אומר רבי ישראל בעל שם טוב, משבע שיעור. והתחזקתם, ולקחתם מפרי הארץ. אם אתה רוצה להתחזק, אומר הבעל שם טוב, קח דוגמה מפרי הארץ. איך פרי הארץ צומח, אם לא ירקב הגרעין באדמה, לא יצמח. תדע לך, אם אתה לא תרקב על המעשים שלך, אתה לא תבכה ואתה לא תצעק לשמיים, ממש ריקבון, צעקה לשמיים, אתה לא תגיע לאף מקום. ואם אתה לא תתלה את הדברים בעצמך, אתה לא תגיע לאף מקום. כמו שהגמרא מספרת על רבי אליעזר בן דורדיה, שעבר כמה נערות כדי להגיע לאותה עבירה נוראה עם אותה פרוצה, וכשהגיע אצלה והיה איתה, אז היא הפיחה ואמרה לו, מה ההפכה הזו אין לה, הולכת ולא חוזרת, גם אתה אין לך תקנה, אתה כזה יהודי רשע, עד אליי הגעת ככה. אז שהוא קלט מה היא אמרה, הוא הזדעזע, אז הוא יצא החוצה ושם ראשו בן ברכיו, והתחיל לבכות וצעק לשמיים ואמר, שמיים וארץ בקשו עליי רחמים. אמרו לו, עד שנבקש עליך, נבקש על עצמנו. אנחנו, כתוב עלינו, הרים, כתוב ששמיים וארץ כעשה נכלו, מה אתה? אמר, הרים וגבעות בקשו עליי רחמים. מה שנבקש עליך, נבקש על עצמנו. הרים ימושו וגבעות תמותנה.
אמר ימים ונהרות בקשו עליי רחמים. בקיצור, למי הוא לא פנה? עד שקלט שאין מה לעשות, אמר, אין הדבר תלוי אלא בי. שמתם לב כמה הוא עבר כדי להבין שהדבר תלוי בו? חבר'ה, כל אחד צריך לדעת, אין הדבר תלוי אלא בי. תדע לך, אם אתה לא תבין שזה תלוי בך, ואתה לא תבין שאם אין אני לי מי לי, ואתה לא תבין שאם אתה לא תשבור לעצמך את העצמות ותעשה ריקבון מבפנים ככה, מה שנקרא טובה מרדות אחת בליבו של אדם, מרדות אמיתית, למרוד בעצמי, מה זה? ידע לך, אתה לא תגיע לאף מקום. עד שראה ואמר, אין הדבר תלוי אלא בי, נתן ראשו בן ברכיו, וגעה בבכייה. שמעתם פעם, אנשים אומרים, מת מבכי, מת מצחוק, הוא באמת מת. רבי דרעי אליעזר בן דורדי יצח בית, בחד שמת, יצא נשמתו. זה אומר איזה בכי היה לו. יצא בת קול ואמרה, רבי אליעזר בן דורדי, מוכן ומזומן לחיי העולם הבא. בחר רבי ואמר, יש קונה עולמו בשעה אחת. בחר רבי ואמר, לא דיין לבעלי תשובה שקוראים, שמקבלים אותם בתשובה, אלא עוד שקוראים להם רבי. איזה רבי? לפני דקה זה היה קולו רבי, אה רבי. רבי. בשנייה נהיה רבי. איך? מכה אחת, מעבר אחד. תשובה, הוא עבר לצד השני. גמרנו, נהיה צדיק. למה? כי שנייה אחת הוא נתן מבט. שעה אחת. רגע אחד הוא התבונן על התוכיות שלו. הוא עזב את כל השטויות מבחוץ, הוא נכנס פנימה לנבחי הנפש. מה אני עושה פה? מה השטויות האלה שאני מתעסק בהן? תראה מה הגוי הזאת אמרה עליי. תראה לאן נפלתי, אני לא נורמלי. הוא הגיע לתכלית הריקבון. הוא נרקב לגמרי. וכאן הגיעה הצמיחה הכי גדולה שלו. התחזקתם, קחתם את פרי הארץ. וזה צריכים לדעת. מי שלא יתפוס את עצמו לידיים, כי תצא, אתה צריך לצאת למלחמה. אתה צריך להיות זה שפותח את הפתח. פיתחו לי פתח כי פיתחו של מחה. תצא. תעשה איזו יציאה מהמקום שלך. תצא קצת מההרגלים שלך. תצא קצת מכל ההרגלים, מכל החשקים והטבעים והרצונות, ותהיה מוכן להקריב מעצמך, אפילו שזה קשה. ותצעק לשם שייתן לך את הכוחות ושיעזור לך. וואו, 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 אתה לא מבין מה מחכה לך שם, בקצה של המנהרה, איזה אור גדול מחכה לך. אתם יכולים לראות בעלי תשובה שבהתחלה שברו את העצמות שלהם. היה להם קשה מאוד. תראו אותו היום, איפה הוא נח. איזה חיים היה לו פעם. שטרות, צרות, בעיות, מכות, קטטות, בלגנים. זה נגב לו, וזה לקח לו. איך אני שמעתי, דברים ששמעתי אותם רק שלא ידעתי להם בחיים. אחד אומר לי, יש איזה משהו עדיין פתוח בינינו. פתוח, מה פתחתם? קיוסק. לא, יש לנו עניין פתוח, עוד לא סגרנו, לא סגור. לא הייתי מבין את המושגים האלה, הסבירו לי, לא. זה עוד פתוח, יעני, יכול להיות, אני אתן לו אחד, הוא ייתן לי אחד, לא יודע, צריך. שתיים אוחזים בטלית, אתם מבינים? איזה עולם הם שרויים. הוא חייב לי, אני חייב לו, אני חייב להם. נפגשים באיזה מקום, פתאום נהיה מתח באוויר, זה שתי קבוצות, הם לא מסתדרים. מה זה הצורה של הדבר? שלא נדע, שלא נדע. זה לא לדע, זה לא להאמין, זה מטורף. הוא מתחתן, הוא נשוי, והוא עדיין שרוי בתוך קבוצות שאשתו לא יודעת מה יהיה עם הבית שלה, מה עם בעלה, יחזור הביתה, לא יחזור הביתה, לא ישימו לה בלוק חבלה מתחת לאוטו שלה. אין כללים שם, הם יכולים להרוג ילדים, אנשים. בנה, תגיד לי, איפה אתה הולך? באיזה עולם אתה חי? ואני משרק לך אותה על קפונה, והוא מדבר, ואני, ומה אתה? אתה כקליפת השום, אתה בשני אחת יכול להיעלם. כמה סיפורים שמענו שיעיפו אותם ולא נשאר מהם כלום? נורא בעיות. אז לזה אתה קורא חיים. אנשי דמים ומרמה לא יחצו ימיהם. לא נשאר ממנו כלום. דוד אומר, ואני אפתח בך. אני לא תעשה. כל אחד צריך לדעת. כשאנחנו הולכים בדרך של תורה, יש לנו מסלול מתוקן, מסודר, ללכת בקו ישר. היצר מנסה למשוך אותך לזוויות לא נכונות, לפינות לא טובות. אבל יש לך עצה להתגבר על היצר הרע. תלחץ על הזמזם. אומר שגור, תקרא לי, אני פה. ואת שבעתם ישמע ויושם. צעקו, והשם שמע, מכירו צרותם ושם. חונה מלאך אדוני, סביב לי רע וחלציהם. תבקש, אני פה. אני יכול לתת לך את כל העזרה שבעולם. אתה משלים עם המצב שלך? זה גרוע מאוד.
ואין רבותיי זמן יותר מסוגל מהימים הללו לקבל ישועה מהשמיים, בפרט לעניינים כאלה של תשובה, של קרבה לשם. אין יותר גדול מזה. המלך בשדה, נצא לזה. למה להיות פרייר? יש לך פה כזה הסדמנות לנצל, למה לא תנצל אותו? לכן, אחים יקרים, כל אחד צריך לדעת, בידינו הדבר. נכון, שהקדוש ברוך הוא העוזר, אבל למי הוא עוזר? למי שמבקש עזרה. קרוב אדוני לכל קורא, לכל אשר קרוב באמת. אליהם הוא קרוב. כל אחד שלא מבקש עזרה, השם לא עוזר לו סתם. אי אפשר לעזור לאדם סתם. בדיוק, אני לא יכול לבוא לאדם ולעזור לו כשהוא לא רוצה עזרה. זה יקרה הפרעה. מה, אתה עוזר לו? אתה רואה לעצמכם שהקדוש ברוך הוא היה רואה בן אדם שיושב בקולנוע, אתה עושה. שמרים אותו, שם אותו פה, בשיעור. בואו, הייתי באמצע סרט, מי זה הפריע לי? מה זה הדוס הזה יושב פה? איפה שם אותי? הפרעת לו. אני לא מפריע לאף אחד. בחירה, תבחר. אתה רוצה לבחור ברע? פדל. אני פעם סתם רוצה לומר לכם שתדעו שבעולם בכלל אין בחירה. אתם יודעים שאין בחירה. מה זאת אומרת בחירה? יש בחירה. לא, אין בחירה. בחירה? זה בחירה. זה לא בחירה. אני אשאל אתכם שאלה. אם אני עכשיו שם לך פה כוס מים, וליד זה כוס רעל, ואני אומר לך תבחר. זה בחירה? זה לא בחירה. זה מובן מאליו שאני לא בוחר, אני פשוט לוקח את המים. מי ייקח רעל? אבל יש שתי דרכים, אחד רעה, אחד טובה. הנה אנוכי נותן לפי חיים היום את החיים ואת הטוב, את המוות ואת הרע. זה בחירה לקחת מוות? זה לא בחירה. ודאי שכולם יבחרו בטוב. למה אנחנו קוראים לזה בחירה? כי אנחנו חושבים שבתוך הרע יש טוב. אבל זה לא בחירה, זה שקר. פשוט צריך לזהות את הטוב וללכת אחריו. אין בחירה, שקר. שקר, יש רק דבר אחד בעולם הזה. אשר בחר בנו מכל העמים. הבחירה הנכונה... הוא בחר בך, אתה בוחר בו. הוא אמר, מי קמך כישראל גוי אחד בארץ? אתה אומר שמה ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. חטיבה אחת, חטיבה אחת. מה זה בחירה? איזה בחירה יש? יש לנו קו אחד ברור. שאין עליו שום שפק ושום עוררים. שהוא מוכיח את עצמו במשך דורות על גבי דורות, עד מעמד הר סיני ועד בכלל, עד בריאת העולם. אז לאן אתה הולך? יש לך לאן ללכת? יש מה לבחור? יש איזה אופציות בכלל? אין שום אופציה. יש דרך אחת. והיא דרך החיים. והיא דרך התורה. והיא דרך המצוות. אשרי האדם שומע עלי לשקוד על מזוזת פתחה יום יום. כל אחד צריך לדעת. אני חייב להיות אותו חכם שבוחר בטוב. שמבין שאין לפניי בכלל מה לבחור. אין ספק בכלל. זה לא משהו שצריך לחשוב בכלל. זה מיד לחטוף. להתאמץ. וגם כשקשה, להרים עיניים למעלה, לא להתייאש, לא ליפול, גם שיהיה הכי קשה בעולם. תמשיך הלאה, לא לוותר. שאנחנו רבותיי באמת נעשה את הדברים הללו כמו שצריך. ונדע את הכללים שלא מתייאשים, ואם קשה מרים עיניים למעלה וצועקים. אם צעקת ולא נענית, תצעק עוד פעם, קבל אדוני חזק, ואני צביך לקבל אדוני. אמר הרב ירוחם ממיר על אבא שלום, דע לך, שזה לא עניין של קבל השם חזר את זה, קבל השם חזר נתנו לך איזה רעיון או עצה. לא, זה הדרך. קבל השם חזר את זה, קבל השם. כל הזמן תמשיך להתפלל, אף פעם אל תתייאש. תמשיך, לא לעצור. קרובה ישועתי לבוא וצדקתי להיגלות. זה הזמן. זה הזמן, אם לא עכשיו ומתי, אחים יקרים, כל אחד מאיתנו יחזיק את עצמו חזק, יגיד אני גיבור. חלש יאמר גיבור, אני. אין חלש. אין חלש, כולנו חזקים. הרי יש לך יצר רע שהוא מנוע, תשתמש בו. קח אותו ותלמד ממנו. בזה אני מסיים. דוד המלך אומר בתהילים, באויביי, תחכימני מצוותיך כי לעולם מילי. אני לומד מהיצר רע, אומר דוד המלך, שיטת המלחמה שלו. למשל, לקחו דוגמה, יצר רע בא אליך, אומר לך, היום יום שני, יש שיעור, בשמונה ורבע. עוד 10 דקות. 10 דקות אני יוצא. שמתם לב איך הוא עובד? לא אומר לך, אל תלך. הוא יודע, אני אגיד לך, אל תלך, אתה תלך. 10 דקות. שנייה, כוס תה, מה אתה? תה, תה ראשי תיבות, תורת השם, מה? תשתה תה. קפה, קח פירה של קונטרס. קפה. זה.
רבע לתשע, עד שאני אלך, עד שיעלה, יבוא, יגיע, יראה, רצה, ואני אשאר רבע שעה, שבוע הבא. שמתם לב איזה אלוף? אומר דוד המלך, גם אני עושה לו ככה. הוא בא אומר, תעשה עבירה. אני לא אומר לו לא. שנייה, אני בא. תה. קפה, עוגה. שנייה. עד שהוא הולך. תעבוד בשיטות שלו, אל תהיה פרייר. אל תגיד לו לא. אם תגיד לו לא, יוכל אותך. אני כבר בא. Just a minute, a moment, I'm coming. אני בא. רק רגע. רגע, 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 ביי, התראות. רגע, ראשי תיבות, ראשית, גויים עמלק. אתה יודע מה זה רגע? ואני לא שומע לך, רגע, אני כבר בא לשיעור. ראשית, גויים עמלק, זה עמלק הכי גדול, אין רגע. עכשיו, לא תקום, אין. 5 דקות קודם, יפה שעה אחת קודם. 10 דקות לפני השיעור אני יוצא מהבית. אין להתמהמע. יש כאלה רוצים לזכות את הרבים. הוא הולך לחבר שלו, אתה בא לשיעור? שב שנייה, תוכל קצת פופקורן, נראה את זה, אני כבר בא איתך. תדע לך, לא אתה ולא הוא. תגיד לו, חבוב, אתה בא או לא? אם אתה רוצה, תבוא. לא רוצה, תראות, אני הלכתי. אין, לא, אני רוצה לזכות אותו. והיצרה שלו רוצה לזכות אותך. מה לזכות? אין, הביתה, אוף, אוף, לך משם. תפוק לו בדלת, תגיד לו, אתה בא, יופי. אתה רוצה לחכה לך פה ליד הדלת, אני נכנס. אל תיתן ליצר השיעוי של רגע לשלוט עליך. אין, תדע לך. מכאן ועד גיחון הרבה מקטרגים יקומו. אסור. טק! זה דברים שעושים אותם בו ברגע. קמת בבוקר מהמיטה? איזה כיף, אני הולך להתפלל. מה שעה? 10 דקות, מה? איזה טעים הכרית עכשיו זה. איזה טעם מיוחד, טעם של בוקר. זה כמו מרשמלו גדול כזה, דושן עליו. 5 דקות. סגרת את העיניים, והישן והיה חלום שני. 11. איך נהיה 11? מישהו בא, סיבב את הפרוקים, האצבע. מה זה איך נהיה? ישנת חמור. מה זה איך נהיה? נתת לו מקום לשלוט עליך? לרכב עליך? בסדר. אתה חמור? הרכבו עליך. אל תהיה חמור. אל תיתן את הגב. קמת? קום. אין סכנה גדולה מסכנתך, אומר המסילת השרים. עכשיו, קמת, התעוררת, קום. לא, אבל כתוב בהלכה, שכן, גם יצר הבאים הלכה. כתוב בהלכה, לא לקום מיד, כי זה מסוכן, זה מעבר חד, יהיה לך כאבי ראש. אז לאט לאט, אני יקום. מתי הוא יקום? בתחיית המתים, בעזרת השם, הוא יקום עם ישני עפר. אתה משתול, אתה, אתה בבל תמוח. לאט לאט זה אומר, לא מיד. 10-15 שניות, אופ, תקום. אתה בבל תמוח. תקום, שטוף פנים, תרגע. איך תפילה, תהיה ראשון מעשרה ראשונים, תסחול שכר כנגד כולם. אתם יודעים כמה אפשר להרוויח על ידי זריזות? כמה אפשר להפסיד מעצלות וכמה אפשר להרוויח בזריזות? את כל החיים אפשר להרוויח ואת כל החיים אפשר לאבד. והכל זה יצר רע. יצר רע הוא דואג להכביד אותך, לעשות אותך מיית כזה. בסדר, עוד מעט, לא עכשיו, אין לי כוח, יש לי כוח. פוס, לא בא לך ללמוד, פתח את הגמרא. קרא שורה, תראה, התאבון בא עם האוכל, פתאום הכל זורם. עוד מעט, רגע, אחר כך, אתה לא תגיע לאף מקום בחיים שלך. רבותיי, כולנו יחד צריכים להיות חזקים ליד האויב המר הזה. ותדעו לכם, מי שינצח אותו יקרא גיבור. גיבור, איזה הוא גיבור? חובש את ישראל, זה הגיבור האמיתי. אחד שהלך ירביץ את האנשים, זה גיבור, זה מוג לב. מה אתה מרביץ להם? מה אתה חכם על חלשים ממך? נראה אותך על מישהו חזק ממך? אתה לא שווה גרוש. לכן, בורא עולם יזכה את כולנו, בעזרת השם באמת, לקחת עצמנו לידיים. בפרט בחודש הזה, ככה להתחיל עם קרש קפיצה, וזה קרש קפיצה לכל השנה כולה. עזרת השם יתברך, זכות זה, שאנחנו נתאמץ ונתפעל השם, הוא באמת יענה לנו, ויתן לנו כוחות להתגבר על הצער הצורר. נזכה בעזרת השם לשמוע בשורות טובות, תשעות ונחמות, ברור עולם יאמר די לצרותינו, צרות עמו ישראל, יעביר את הרעה מן הארץ. נזכה בעזרת השם לימים טובים, נזכה להתפלל בבית הכנסת בראש השנה, ברוב עם, וביום הכיפורים ברוב עם, בלי שום הגבלות בעזרת השם נדבר, שהכל יבוא על מקומו בשלום, אמן כן יהי רצון.